זה השיעור השני, שהוא בעצם השיעור הראשון בתוכנית שלנו על לימוד בלקג'ק. הפעם אנחנו נראה את הטבלאות. הטבלאות, הכוונה לאיזה ידיים כל יד שיש לנו מול יד של הדילר, איך לפעול, למשוך, להכפיל, לפצל. כל מי שמקבל שני קלפים, לא משנה איזה, קלף של הדילר, מה עושים. חילקנו את הטבלאות לשלוש, כדי להקל על שינון, זיכרון. אני מדגיש, הטבלאות האלה הן מתאימות לאירופה, לא לאמריקה. זאת אומרת, מתאימות גם לאמריקה עם שינויים קלים מאוד. באמריקה יש מצב שהדילר לוקח שני קלפים. קלף אחד מוסתר, קלף אחד גלוי, במידה ויש לו 10 או אס, הוא מציץ לבדוק אם יש לו בלקג'ק. אם יש לו בלקג'ק הוא עוצר את המשחק, כולם מפסידים מלבד אלה שיש להם בלקג'ק. זה השינוי היחידי בין אירופה לארצות הברית. כך שהמשחק, התשובות שנותנים מול דילר באירופה הן טיפה שונות. אנחנו מתעסקים רק איתם. חוץ מזה, יש אפשרות קנייה בדרך כלל באירופה, לא מול אס. רוב המקומות לא יהיה קנייה מול אס. אם יש קנייה מול אס, אתם כבר ביתרון. אם אתם יודעים את הטבלה הבסיסית, יתרון קטן אמנם, אבל יתרון בתחילת החמישה, בתחילת החלוקה. עם הספירה, כמובן שהיתרון עולה או יורד, תלוי בספירה. אם יש סרנדר מול אס, כשיש לו רק קלף אחד, לא, ארצות הברית, יש יתרון. הם לא נותנים את זה, רוב המקומות לא נותנים, יש מקומות שכן נותנים, ולשם באים כל מי שיודע לשחק. אלה התנאים שתמצאו בכל המקומות, כמעט באירופה. של פיצול, בדרך כלל אסים הם לא נותנים לפצל יותר מפעמיים שלוש, פיצול של 4, שאר הידיים, הכפלה אחרי פיצול, סרנדר מול 10 בדרך כלל, אם יש מול אס עוד יותר טוב. שאר המשחק הוא דומה. יש במקרים של ספירה צורך קצת לצאת מהטבלה, בכמה מקרים שאנחנו נדבר עליהם אחרי הספירה. כרגע זו הטבלה הבסיסית. מי שיודע את הטבלה הזאת הוא בחיסרון עדיין מול הקזינו, במצב של בערך 0.5% חיסרון מול הקזינו לאורך זמן. רצוי לדעת את הטבלה הזו כי זה הבסיס. מה שיהיה כתוב בטבלה, משננים את זה, לומדים את זה, כמו לוח הכפל למשל. צריך לזכור את זה בכל מיני מצבים, כי בקזינו יש מצבים של לחץ לפעמים, של רעש והרבה אנשים, ולא חסר בעיות בזמן ההחלטה. אנשים לוחצים עליכם להחליט אחרת, אל תעשו דברים כאלה, כן תעשו. אין בכלל להתייחס למישהו שמנסה להשפיע עליכם. מה שכתוב בטבלה הבסיסית צריך לעשות, לאורך זמן זה מנצח. אנחנו נעבור לטבלאות ואני אנסה להסביר בערך מה הולך שם. מה שצריך זה לשנן אותם ואחר כך נמשיך בשיעורים הבאים למצבים יותר מתקדמים, כבר לספירה של קלפים, ליציאה מהטבלה במקרים מסוימים מאוד של ספירה גבוהה או נמוכה. אלה הטבלאות. טוב, זוהי הטבלה הראשונה. הטבלה שלו מכילה אס, זאת אומרת, היד שלכם היא בלי אס, או אין לכם שני קלפים זהים. מה שנקרא יד קשה, יד שכל משיכה מעלה את הניקוד. מה שצריך לעשות בידיים כאלה, אנחנו רואים פה חלק מהאפשרויות, כי שאר האפשרויות ברורות מתחת ל9. אם יש לנו קלף של
שני קלפים שהסכום שלהם הוא 8, אנחנו מושכים בכל מקרה. אלה הקלפים של הדילר, מ-2 עד אס. בכל מקרה, אם יש 3, 5 או סכום שפחות מ9, מושכים כדי שהניקוד יהיה מעל 8. יש לנו 9 ביד, 4, 5, 3, 6. הפעולה היא כזאת. מול 2 מושכים, מהם 3, 4, 5, 6 מכפילים, הכפלה, 7, 8, 9, 10 ואס מושכים. במידה ויש לנו 9, אלה הפעולות שצריכים לעשות. נעבור לקצר שני של הטבלה. 17 זה הקלף האחרון, איתו אנחנו מתעסקים. זאת אומרת, הסכום האחרון. אם יש לנו 18 ביד, אנחנו לא עושים כלום. עוצרים, לא מושכים עוד קלף, לא עושים שום דבר אחר. כנ"ל 19 ו-20, 21 זה ברור. 17 יש רק פעולה אחת שבמידה ויש אפשרות להיכנע מול אס, צריכים להיכנע מול אס. שאר הקלפים עומדים, לא מושכים, לא עושים שום דבר אחר. נדיר מאוד לקבל מקומות שיש קנייה מול אס, במידה ויש, גם 17 נכנע מול אס. מצב של 16, שני קלפים, 10, 6, 9, 7, עומדים מול 2, 3, 4, 5, 6, לא מושכים, מושכים מול 7, 8, 9, 10 ואס. במידה ויש אפשרות סרנדר, שבדרך כלל יש, מול 9 ו-10 עושים סרנדר. במידה ויש מול אס, עוד יותר טוב, גם מול אס 16, מול 9, 10 בדרך כלל יש אפשרות, צריך להיכנע. אם יש אפשרות קנייה מול אס, גם מול אס 16. 15 דומה ל-16, עומד עד 6, מ-2 עד 6 של הדילר, ומושך 7, 8, 9. במידה ויש אפשרות קנייה נכנע, אם לא, מושך 16, 15, מושך מול 10, אם אין אפשרות קנייה. וכמובן מול אס מושך, אלא אם כן הוא יכול להיכנע. נכנעים גם עם 15 מול אס. 14 דומה, פשוט הקנייה מול 10 היא תלויה בספירה, אז הטבלה הבסיסית אומרת לא להיכנע, למשוך מול 10 עם 14. עומדים מול הקלפים הקטנים, קלפים קטנים לדילר, רע לדילר, עלול להישרף, סביר שימשוך עשיריות, 30% בערך מהחפיסה. מושכים מול 7, 8, 9, 10, וכמובן מול אס, אלא אם כן יש אפשרות קנייה, נכנעים גם מול אס עם 14. אותו דבר 13, כמו 14. יש לנו 13 ביד, 10, 3 וכו'. עומדים מול הקלפים הקטנים, 2, 3, 4, 5, 6, מושכים מול השאר. אם יש אפשרות קנייה, מול אס, נכנעים גם עם 13 וגם עם 12. 12 אותו דבר, מושכים מול הגדולים, עומדים רק מול 4, 5, 6. מול 12 מול 2, 12 מול 3, מושכים. במצב של תחילת חלוקה, בלי ספירה, בלי כלום, עומדים מול, מושכים עם 12 מול 2 ו-3. 11, קלף מסוים לקבל, קלף חזק, הקלפים הבאים עשויים לגרום לנו למצב של 21 אם נקבל 10 או תמונה, ואז מול 2, 3, 4, 5 עד 9 עושים הכפלה. 11 מול כל הקלפים, הכפלה. מול 10 מושכים, מול אס מושכים. בלי קנייה, בלי כלום. 10 ואס מושכים. בווגאס הוא בודק מתחת ל-10 אם יש לו בלק צ'ק. אם אין לו, אתם תראו טבלאות באינטרנט שמול 10 גם כן מכפילים. 11 מול 10 מושך, אלא במידה ואתם במקום שיש בו דילר שלוקח שני קלפים ומציץ שאין לו בלק ג'ק. ואז הוא מכפיל גם מול 10, 11. אנחנו מדברים על אירופה, משיכה מול 10, משיכה מול 11. 10 דומה, עושה הכפלה מול כל הקלפים עד 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ואז מול 10 הוא מושך, 10 מול 10 מושך, ומול אס כמובן, מושך. זו הטבלה
לידיים רגילות שהגענו במשיכות או בשתי קלפים ראשונים לסכום הזה.